חרה? דה. אבל מה עושים עם כל החרדה הזאת? תאונת עבודה. שוב צריך להיערך לשגרת חירום, אבל בניגוד לחירום של שנת הקורונה, שהייתה רצף משעמם של אימה, פה יש גם מבזקים קטנים של פאניקה, שזה באמת יפה שכל פעם מחדשים. יש אנשים שמגיבים לפאניקה הזו בצורה מוגברת, אולי אפילו גופנית. רידות, הקאות, בכי, סך הכל אלה תגובות נורמליות למצב שהוא לא נורמלי. גם אני סובל מהתקפי חרדה. אז איך אפשר לעזור? הסוד הוא להעביר את המיקוד שלנו מעולם הרגש והמחשבות, שאולי פועל בצורה אוטומטית, אל עולם המעשה. כן, זה קצת סובייטי, אבל זה עמוד לעבוד. אם אתם, ממש אתם במהלך התקף, ישתמש במודל... אמא! קודם כל, הסתכלו על הרגליים שלכם. אתם על הקרקע, אתם עומדים, תרגישו את עצמכם בתוך הנוכחות הפיזית. אחר כך, שתו מים, שימו לב לרוק בפה. אני בולע את המים באופן סדיר. ואז קחו נשימה. נשמו לאט. עזר? יופי. מה עושים אם מישהו אחר לידכם נמצא בהתקף חרדה? קודם כל, אני אגיד לכם מה לא עושים. לא אומרים לו, תירגע, או כלום לא קרה, או אין שום סיכוי שדווקא בנו יפגע טיל. סטטיסטית זה לא סביר. אנשים שנמצאים בהתקף חרדה חושבים מהרגש, לא מהשכל. אז... זה לא עוזר. סיטואציה טראומטית מייצרת אי-וודאות. המטרה היא להחזיר קצת חוויה של שליטה. גם פה יש מודל עם ראשי תיבות, מודל מעשה. לא היינו זמן להכין את זה, אין גרפיקה, אין האורחים פנויים, אני כל הלילה לא ישן, אזעקות, מה אני יכול לעשות? זה לא... אני לא יודע, אני לא ארט. אני לא טוב בדברים האלה, אני גם אמרתי לך שאני לא טוב בדברים האלה. מודל מעשה מתחיל במילה מחויבות. שדרו לאדם החרד שאתם איתו. דברו איתו בגובה העיניים. אחר כך נעודד אותו לסייע לעצמו ולסביבה באמצעות הוראות פשוטות. זה נותן תחושה של שליטה. למשל, בוא נתקשר לסבתא, בוא נתקשר לאמא, נגיד שאנחנו בסדר. בוא נכתוב אולי פוסט ברשתות של הדברים. עדיף להימנע לומר דברים כמו זה בסדר לפחד או להתרגש, אלא להפנות את האנרגיה לחשיבה. בוא נספור כמה אנשים יש בחדר. בוא נזכר מה אכלנו היום בצהריים. בוא נחשוב איך מגיעים למרחב המוגן. שאלות טכניות. ובסוף צריך להדגיש שהאירוע הסתיים. לפני שתי דקות שמענו בום, עכשיו הכל מאחורינו. אפשר גם לשאול שאלות כמו, עם מי היינו? מה עשינו? בשביל לשמוע את הסיפור שוב ושוב, לחוות אותו מחדש, ואז לומר שהאירוע הסתיים. האירוע הסתיים. תודה. תודה גולה. והנה עוד כמה טיפים, סתם על הדרך. אפשר להבנות את ההליכה למרחב המוגן כפעולה בעלת משמעות. אני עושה משהו כדי להגן על עצמי. עדיף לא להיחשף הרבה לתקשורת, אין שם דברים חדשים, להיות קשובים לסימני מצוקה אמיתיים ולפנות לאיש מקצוע אם צריך. לא לזריק אטרופין, להישמע להוראות הבטיחות, גם את זה נעבור.